ג'ון דיר X758, מגש לשחרור מהיר בנסיעה. כמובן יש פה את התקן המשקולות, יש לי פה דיסק, וזה באישור המכונאים של היבואן לעשות את הדבר הבא. הבעיה שנתקלתי בה זה לשחרור מהיר של המגש, אבל זה נתקל בהתקן של המשקולות הקדמיות. אמורים לשחרר את זה עד למטה, וככה ניתן להוציא את הטפס הקדמי של המגש. מכיוון שזה נתקל פה, אין שום היגיון בהתקן שחרור מהיר לפרק את כל המשקולות כדי שיהיה אפשר לפרק את המגש במעט זמן. יש אם כך זה מיועד הרי. זהו, אז אני פה עם הדיסק. נשאף קצת עד שיהיה ניתן לעבור את הקנה של המשקולות. זהו, חשבתי שמי שמתכוון לרכוש משהו בסדרה הזאת, כדאי שישים לב לדבר הזה.